Geschlechten wie du bist es zu denen bei jenen Männern. Wie schlecht und wie bitter und Tag ist gemein. Neues Drick bei die Leber in Harz ist erklemmen nicht. Ihr tu doch lachen und nicht neber wehen. Ich bin von Jitomir, kocht auf das Blit in mir, kocht es a ganze Woche. Wenn du soll, die Madame in you kriegen a finstern Bruch. Ich will sich nicht lassen von keinem verfirnen und mögen doch alle gegen mir sein. Ich will sich lassen, die Nägel euch freut meine Kernen, man soll in der Kratzen die Ratzen von Chrein. Ich bin von Jitomir, kocht euch das Blit in mir, kocht es a ganze Woch. Hoi teire Mammen, you soll die Madamen, you kriegen a finsteren Bruch. Hoi Schabes, noch ein Tschund, noch ein Kischke mit Zimmerin. Kim zu mir, joi na Mekko, mein teire Schab. Er halt mich und kuscht mich und kneipt von mir Sticker aus. Und ich von Größtaneg, ich sitz mir und sing. Ich bin von Jitomir, kocht auf das Blit in mir, kocht es a ganze Woch. Oi teire Mammen, you soll die Madame in you kriegen a finsteren Bruch. Er sagt, er wird mich nehmen und machen nach Rassen. Er sagt, er wird mich nehmen, mein teiren Schatz. Er wird unten a Zylinder wie Scheiß wird ihm passen. Und die Madame in you wird kriegen den Platz. Ich bin von Jitomir, kocht auf das Blit in mir, kocht es a ganze Woch. Hoi teire Mammen, you soll die Madamen, you kriegen a finsteren Bruch. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מתיאטרון גבעתיים, מהעיר גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. איך בין נישט פון ז'יטומיר, איך בין פון וצרה, עיראק. איך בין עיראקישי מנץ'. נו, ווס כן נחמחן. היום ננסה לברר על הקשר בין השפה הגרמנית, שהיא היקית, לבין היידיש. השפה הזאת שיש בה קשר או אין בה קשר, יקה הוא כינוי שמקורו ביידיש, אשר התייחס במקור ליהודי גרמניה, וכן גם ליהודים מן המרחב דוברי השפה הגרמנית. אז הנה הקשר המיידי לשפה היידית אל השפה הגרמנית. בארץ ישראל הפכה המילה הזאת מכינוי כללי לכינוי לאדם בעל נימוסים, דייקנות, נוקשות והיעדר חוש הומור, שתואמות את הסטריאוטיפ של היקה. אחת התיאוריות המפורסמות שבהן גורסת כי מקור הכינוי הוא מהמילה ג'קה, יקה. כלומר, זה ג'קט, ג'קט בגרמנית. אלה דברים שהתפתחו מחליפות של ג'קטים קצרים לעומת הדברים הארוכים האלה שלבשו היהודים, והכינוי השתרש. ולי יש סיפור בעניין הזה של הזמר לוליק, הזמר לוליק, לא קוראים לו לוליק, קוראים לו משהו אחר בכלל, האיש לוי הזה. הוא היה פשוט בלהקה צבאית והיה לו מערכון, והמערכון היה שהוא בא לאשתו ואמר לה, נו, יותר לא קוראים לנו יקפוץ, מעכשיו קוראים לנו לוליקפוץ. אז היא אומרת לו, למה? אז היא אומרת, אני הייתי באוטובוס ואני ראיתי, הנהג אומר, לאט לאט, לנגזם, לנגזם, לוליקפוץ. אז זה כנראה, זה מאז נדבק ללוליק, הלוליק הזה, הלוליקפוץ הזה, והנה העלייה החמישית שנקראת גם עליית היקים, משום שיהודי גרמניה היו המרכיב החשוב והמרכזי בהם, רבים מהם התיישבו באזור בן יהודה, שהפך ברבות הימים להיות בן יהודה, רחוב בן יהודה שטרסה, שגם כתבו איזה
מילון נהדר, אולי בהמשך אתם עוד תשמעו על ההמנון, על המילון הזה. והיידיש, היידיש או היידית, כנראה קיצור של יידיש דייטש, יהודית גרמנית, נכתבה באותיות האלפבית העברית, היא השפה הגרמנית המודרנית היחידה שאיננה נכתבת בכתב. רוב אוצר המילים היידי ממקורות גרמנים, בין 20-30% מהמילים הן ממקורות עבריים או ארמיים, והנותר שבהם הם סלאבים או רומנים. בתנועה הציונית שקדמה את התחייה העברית, הייתה היידיש סמל לגלותיות. היידיש היא אחת משלוש השפות היחידות בעולם בימינו לצד העברית והארמית, שמשתמשת באותיות עברית לכתיבה. אני מוכרח לציין תמיד את העניין הזה, שאצלנו בעיראק כתבו באותיות רשי בדיוק באותה הצורה את השפה היהודית. זאת אומרת שזאת לא המצאה שקורית שם באירופה לפני 500 או משהו שנים, אנחנו כבר הרבה לפניהם. יש לי כאן היסטוריון, אז הוא יכול להעיד על כך. הראשון שביקש להעניק ללשון היהודית מעמד של שפה בפני עצמה, היה יהודי בשם יהושע מרדכי ליפשיץ. אחרים המשיכו בדרכו. בסוף המאה ה-19 החלה פריחה תרבותית של ספרות, תיאטרון, עיתונות, ועם המצאת הקולנוע גם קולנוע ביידיש. בין מלחמת העולם, בין שתי המלחמות קיבלה השפה הכרה רשמית, ודווקא מהצד הרוסי, היום נברר את הקשר או אין קשר בין היידיש לגרמנית, לעברית וחוזר חלילה. נראה מה יהיה. איתנו על הבמה כבר נמצאים פרופסור אברהם נוברשטיין, שהוא חוקר יידיש ישראלי, פרופסור בקתדרה ליידיש על שם יוסף ויידה באוניברסיטה העברית בירושלים, ראש התוכנית ליידיש באוניברסיטה, וכן מנהל בית שלום עליכם. בית שלום עליכם זה בית נחמד לאללה שנמצא ברחוב ויצמן, מולו יש בית משפט ענק. אם היה שלום עליכם יודע שלפניו יעמוד בית משפט כזה, אוי, הוא היה אומר, נו, המייסה. ונמצאים איתנו יעקב בודו, שהוא השחקן בהידיעה בישראל, והוא חתן פרס התיאטרון הישראלי על מפעל חיים ופרס פולק. ונמצאת לידו דוקטור איה אלידה, מרצה בכירה בחוג להיסטוריה באוניברסיטה העברית, עוסקת בהיסטוריה ותרבות גרמנית ויהודית, יחסי יהודים נוצרים, קשרים תרבותיים בין יידיש וגרמנית, לשם כך היא פה. ולידה לא אחר מאשר בני הנדל, מיודענו עוד מהימים של רשות השידור, זיכרונה לברכה. בני הנדל, שהוא איש רדיו מובהק ושדרן אמיתי וקריין, עורך ומתרגם ישראלי, ולידו מר עברית אבשלום קור. מה אני אגיד לכם, עם במה כזאת אי אפשר להתווכח אם הייתה פעם היידיש. היידיש קיימת. אחרת יידיש, איך בנפרנק פארך ובאחרת יידיש, ווסקר מחן. אני אפילו הייתי בהצגה שגודיק, כדי לשכנע אותנו להמשיך להיות בהצגה כנר על הגג, ולא לעזוב את ההצגה, הוא אמר, חברים, אנחנו הולכים לנסוע עם הכנר על הגג לניו יורק. וההצגה תורגמה ליידיש, ופרידמן, השחקן האדיר, תרגם את ההצגה ליידיש, וכולנו הלכנו ללמוד יידיש כמו שצריך. אני קצת ידעתי מבן ציון ויטלר, וידעתי קצת מג'יגן ושום אחר, אני הייתי מתפלח להצגות שלהם, אבל בסופו של דבר למדנו יידיש. למה? כי אנחנו עמדנו לנסוע לניו יורק. לניו יורק לא נסענו, אבל כולנו, 40 איש, למדנו לדבר יידיש על בוריה. אז הי לכם, אברהם נוברשטיין מחייך, כי הוא אומר לעצמו, כמה אני עובד כדי שאנשים ידברו יידיש. והנה יושב לידי בן אדם שאפילו לא קיבל ממני רשות, אבל הוא דיבר יידיש. אברהם, תן לי את מה שנקרא הפתיחה שלך לנושא הזה, גרמנית, יידיש ומה שביניהן. כמובן שהיחסים בין השפות הם היו יחסים מורכבים של עליונות ונחיתות, של קינה ואהבה, אחים רחוקים. האוסט יהודה והווסט יהודה זה פרק מרכזי בהיסטוריה היהודית המודרנית. צריך לזכור שקודם כל מבחינה כמותית, רוב העם היהודי ישב במזרח אירופה, ורק מיעוטו ישב במרכז ובמערב אירופה. אבל היהודים המזרח אירופאים הסתכלו על ה... וסט יהודי, על היהודי הדובר גרמנית,
מן המאה ה-19 והמאה ה-20 כמשהו, כמודל לחיקוי. זה היה האדם המשכיל, זה היה הסוחר, זה היה הסוחר בעל האמצעים, זה היה מי שיכול היה לפתוח פתח להשכלה המודרנית. ואין פלא שבספרות יידיש, מן התחלה בספרות יידיש החדשה, מופיעה הדמות הזאת של הדייטש. הדייטש הוא לא גרמני-גרמני, אלא כמובן הוא יהודי-גרמני שמגיע למזרח אירופה. אבל יחד עם אותו יחס של הערצה, ועל זה כמובן נדבר גם בהמשך, היה גם מידה לא מסויגת של לגלוק. הנה אותו יהודי גרמני, א', הוא חלק של ענף מתנוון בעץ היהודי. אנחנו, היהודים המזרח אירופאים, אנחנו היהודים השורשיים, ואלה הם יהודים שמתבוללים וגם מתנצרים. ואחד הפרקים המרתקים בהיסטוריה היהודית המודרנית, זה גם מה שקרה בין חלק של יהודי גרמניה, שהם התחילו להעריך ולהעריץ את היהודי המזרח אירופאי, כי הוא היהודי השורשי, ואנחנו צריכים ללמוד ממנו מה זאת יהדות, ואז בובר מתחיל לאבד את סיפורי החסידות שלו וכולי וכולי. העניין הוא שגם היהודים הגרמנים גם ממציאים את הרפורמיות, וזה בכלל מרחיק אותם מהמזרח אירופאים. בהחלט, וכמובן כל העניין של רפורמיות הצטייר בעיני היהודי המזרח אירופאי כיהדות זולה, כיהדות מזויפת, כחלק מן הדימוי הזה שאנחנו, למרות העוני שלנו והתנאים הקשים, אנחנו היהודים האמיתיים. לדבר הזה היה כמובן המשך מאוד משמעותי בארצות הברית, משום שההגירה של יהודים גרמנים הקדימה את ההגירה של היהודים המזרח אירופאים, וכשהתחילו להגיע היהודים המזרח אירופאים בהמוניהם מ-1881 ואילך, אותם יהודים גרמנים שהיו כבר חלקם בעלי אמצעים התחלחלו. הנה מגיעים הקפצנים האלה, והם יביאו פה לארצות הברית את האנטישמיות. אנחנו צריכים לעבוד מהר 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 כדי במרכאות לאנגלז אותם, זאת אומרת לקרב אותם לתרבות האנגלית, לפתוח מכונים באזורים היהודים של המאגרים ב-Lower East Side, כדי ללמד את המאגרים היהודים ממזרח אירופה אנגלית. מי שמטייל ב-Lower East Side עם עיניים יהודיות, רואה עד היום את הבניין המפואר של ה-Educational Alliance, שנבנה על ידי יהודים גרמניים, כדי לחנך, במרכאות, את היהודים המזרח אירופאים. אברהם נוברשטיין, בני הנדל, אני פונה אליך, אבל לא לפני שאני גומר חשבון רגע אחד בעניין הזה של תרבות עליונה ותרבות תחתונה. אתה יודע שבעיראק השפה היהודית נקרא יהודי. יהודי זה בעצם יידיש, יהודי, והמוסלמים היו נורא צוחקים. עכשיו, לא ידעתי שצוחקים עד שהגעתי ללונדון והייתי סטודנט, וניקינו בית קולנוע ביחד, ועבד איתנו בחור ערבי מוסלמי, פעם ראשונה שראיתי עיראקי אמיתי, עיראקי לא יהודי, עיראקי עיראקי, והוא היה כל הזמן צוחק עליי, חסקל אבדלק חסקל. עכשיו, אלה מילים עבריות, יחזקל, יבדלך, יבדל אני תחתך. ואני אומר לו, אתה יהודי? הוא אומר לי, לא, אני מוסלם. ואני אומר לו, אז איך אתה יודע? הוא אומר, אני גרתי ברובע של היהודים בבגדד. סוף סוף ראיתי מה שנקרא את קצה האור שלה, והוא כל הזמן אמר, אתם הרסתם לנו את השפה הערבית. אתם היהודים מדברים שפה שאנחנו לא מבינים אותה, וזה פנטסטי. אז הנה בני הנדל, אתה גדל לארבע שפות. ארבע שפות, מה קרה? בעצם חמש.
עכשיו נולדה אחת. החמישית היא הרומנית, שהיא שפת המדינה שבה גדלתי, ואבא שלי, זאת אומרת, בדרך כלל ילדים גדלים ככה, אני גדלתי ככה. זאת אומרת, אמא שלי דיברה איתי משמאל לימין, אוף דויץ', כי זיווה אוס צ'רנוביץ, היא הייתה מצ'רנוביץ. היא הייתה בעצם... יקית. היא הייתה כביכול יקית, עוד מעט נגיע לזה, ואבא שלי היה מוויז'ניץ, עיירה קטנה, ונרות מתמרגרת פנרכט אוף לינקס, תוססת עיירות מתמרגרת יידיש. ולפעמים המשפטים של אמא שלי ואבא שלי התערבלו ביניהם. ווס ויסטו וולן אסן, זאת אומרת, אמא, מה את יוצא לאכול, אומרת אמא? ווס פרקסטם ווס רדוולן אסן, ווס היס ווס רדוולן אסן, וזוי קנר ויסן, איך הוא יכול לדעת מה הוא יוצא לאכול. בקיצור, הם דיברו איתי בשתי השפות האלה, וחשבתי שזאת היידיש וזאת הגרמנית. אמא שלי אמרה, אפנה דס פנסטר, תפתח את החלון, מח צודי טיר, תסגור את הדלת. אחר כך, כיוון שגמרתי את החדר, ועוד מעט נחזור לחדר, ושלחו אותי לבית ספר גרמני, כדי שהילד, דס קינצול ארלרנן אנה ולט שפרחה, כדי שהילד ילמד גם שפה בינלאומית, בבית הספר הגרמני הבנתי מה מח די טיר רצו, und man öffnet das Fenster. התחלתי להתבייש בגרמנית של אמא שלי. אשר ליידיש של אבא שלי. הוא אומר, אברהם נוברשטרן אומר שאני מוצג מוזיאלי, אני עד היום לא ידעתי את זה, צריך לסמן את התאריך. אבל הוא צודק, כי שלחו אותי בגיל 3 לחדר. בחדר למדנו, וידבר נרות גרעת, אדוין, אויגות, אל מוישה, צמוישה, אליים, אוי רזות זוגנדה, בערת, אל בני ישראל, צד יידיש הקינדר. עכשיו, אבא שלי אומר, ארוויסנשט, ארגיינשט, ארחייסנשט, הרבא שלי, המלמד, היה הונגרי, והוא אמר, אך וייסנשט, אך גיינשט, אך שטיינשט. אז הבנתי שיש גם שני סוגי יידיש. אז יידיש הונגרית, יידיש של ויז'ניץ, גרמנית של אמא שלי מצ'רנוביץ, גרמנית של הזקסים בברשוב, ורומנית ברחוב. און דברייס הקומפר ופרנס זלה. איפה אתה רוצה לקנות? לחם לבן. פעם יכולתי לדבר איתך רומנית חופשי, אבל אני התבגרתי מאז. השתכח ממך. השתכח ממני, כי גרתי בבית של משפחת קרויטורו, ומשפחת קרויטורו, אני גדלתי שם, וכל הזמן דיברו רומנית, ואני כבר הייתי חלק מהמערכת, מה שנקרא. ודיברנו רומנית חופשי, מה שנקרא. אבל אני בעצם, אתה פה על תקן יקי, ואני הייתי רוצה לשמוע ממך, ככה, לפתיחה של הדברים שלך, איזה מה שנקרא, איזה שיר, יחד עם אסתי, בואו נראה עכשיו איך אנחנו מסדרים את הדברים ועושים את זה ביחד. דוקטור אסתר ניסים בשבילכם ובני הנדל, בבקשה, בואו נשמע משהו שיגדיר את היקיות באמצעות המוזיקה. שאלתי את אסתי, שאלתי אותה איך ביידיש ושם משפחת ניסים. אז היא אומרת, זה טעות של הפקיד שרשם, אנחנו ניסן. עכשיו, הניסן... יכול להיות שהוא מסבא בניסן, זה חודש הגאולה. בניסן נגלו, בניסן עתידים נגלו. זה יכול להיות שזה הנוסן, כלומר נוס זה אגוז, כמו הנאט של האנגלית. ואי אתה יודע אצל יהודי אם הניסן שלו זה מאגוזים או מחודש ניסן, בא הפקיד ואמר, אתי ניסים, תקבלי מלגה מקרן אחרת. אתה יודע מה, זה מאוד יפה, כי כל הבלגן הזה גם קורה גם אצלנו בארץ הזאת. בא משפחת צנעני, בא בן אדם שאל, מה השם משפחה? אז הוא לא צנעני, אז הוא כתב צנחני. אז יש את האחים צנחני. עכשיו, לפני כמה ימים הייתה הופעה יחד איתם, אז בפרסום כתבו האחים צרפתי. אוקיי, בני הנדל ודוקטור אסתר ניסים. בחוצה. בחוץ על הארץ בעיר ברלין הייתה גננת יפה und la היה סטודנט צעיר אהב אותה מצוין und כעבור שנה נולד להם בובה יפה הציפורים ביער טרלללללל די פייגלך פון דם ולד זונגן טרלללללל זהו? יס! בואו! אוקיי! דוקטור איה אלידה, תגידי לי, ההיסטוריה מהצד שלך. אוקיי, אז מהצד שלי, אני רוצה לשבור רגע את ההפרדה שאנחנו עושים, יידיש, יהודי מזרח אירופה, היקה, גרמנית.
זאת הפרדה מודרנית. אם חוזרים מספיק זמן אחורה, ככה כמה מאות שנים, אנחנו מגלים שכל היקים האלה שחושבים שהם מאוד גרמנים, הם דיברו יידיש. יידיש היא לא רק שפה גרמנית, כמו שאתה אמרת, שבאמת נוצרה כתוצאה מהשילוב, מהמפגש בין יהודים במרחב הגרמני לדיאלקטים הגרמניים המדיאבליים של התקופה, אלא זאת הייתה גם שפת היומיום, גם מדוברת, אבל גם שפה כתובה, גם שפת ספרות של היהודים הגרמנים במרחב הגרמני, לאורך ימי הביניים, לאורך העת החדשה המוקדמת, וממש עד לסוף המאה ה-18 ותחילת המאה ה-19. וכל המרחב האשכנזי, שהוא כולל את המרחב הגרמני ואת מזרח אירופה, היה כולו מרחב תרבותי אחד שהיידיש שלטה בו. ורק בעצם מהכניסה למודרנה, מסוף המאה ה-18, מהשכלת ברלין עם משה מנדלסון, מתהליכים של אמנציפציה, שיהודים הגרמנים משתלבים בחברה הגרמנית, מקבלים זכויות אזרח, רק אז בעצם הם מאמצים את השפה הגרמנית, רק אז הם משתלבים בתרבות הגרמנית, וכמו שאברהם ציין, הם לא שכחים לדחות יפה יפה את היידיש, וקצת להתכחש בעצם למורשת התרבותית שלהם. מה שאמרת קודם על העניין הזה של באו היהודים ממזרח אירופה לאמריקה, במוטל בן פסי החזן שלום עליכם כותב שאחי אליהו עלה למרכבה בניו יורק ואמר פור, שזה ביידיש סע, מסתובב העגלון ואומרים לו not four, five, כלומר לא ארבע, חמש, אז הוא אומר אוקיי, four and five, כלומר סע וצפצף, זה היידיש. יפה, כשאומרים יידיש אומרים יעקב בודו, אבל אני זכיתי לראות את יעקב בודו בתיאטרון חיפה, בתפקידיו הפנטסטיים, בכל, כשפפו, היקי הכביכול, כי הוא היה צ'כי, אבל הוא עשה את עצמו יקי מאוד. יוסף מילו. יוסף מילו, כן? תן לנו הבהרה על השפה היידיש. תשמע, אתם דיברתם פה על גרמנית. כשהייתי בא לגרמניה להופיע, והייתי מופיע במינשן, נגיד, היום אומרים לי, זה זנן פון ברלין, שבאתי, כן, לברלין, שהייתי בא, זה זנן פון מינשן, היידיש, הייתי מדבר את היידיש גם פה וגם שם, אבל כל אחד חשב שאני מאזור אחר. אני הייתי בבאזל, בשוויצריה, ופתאום היה שם מצעד, והם היו עם כסדות כאלה שמאוד מזכירות את הכסדות של הנאצים, ואני נורא נבהלתי, ותפסתי את אשתי ואמרתי, בוא נסתלק פה. אז אם אתה לא רוצה לברר מה קרה, אמרתי, רק רגע, אני אשאל. אז שמתי את הגרמנית הכי טובה שלי ואמרתי, excuse me, was this geschehen? אז הוא אמר לי, du bist היד? אתה יהודי? אמרתי לו, יו, חמין פרומיס, ויצא לי יידיש, אתה מבין? תשמע, יש הבדל דבר אחד, ההומור היקי, הומור סגור כזה, לא כל אחד מבין אותו. ההומור היידיש, כל אחד יבין מה שאתה מספר ביידיש. הגרמנים לא כל כך, הייתי מופיע ביידיש, היו הרבה גרמנים. הייתה לנו למשל הצגה שהיינו בברלין, בברלין התיאטר, והופענו שם ובפנים ביידיש, יש לנו, היה לי מונולוג אשר קשה מאוד על השואה, על גבירטיק. על גבירטיק ואיך הוא מבין. המבוגרים, כן, היו מורידים את הראש. הצעירים הרימו את הראש. כי זו הייתה התקפה על גרמניה, על היטלר ועל השואה. אבל אני למשל עברתי להידיש לא בגלל זה שלא היה לי מה לעשות בעברית. אני פשוט חושב, אני חוזר בתשובה. הזכיר פה אדון הנכבד הזה, אני עד גיל 7-8 לא ידעתי שום שפה אחרת רומנית. למה? כי אנחנו כילדים היינו סגורים, אני נולדתי בעיירה מאוד קטנה, שהיו 3,000 יהודים, אבל 5,000 דיברו יידיש. אתה מבין זה? ואז כשהיינו יוצאים החוצה לשחק, לא היה לנו עם מי לשחק, אסור היה לשחק עם גויים. אז היינו בתוך הבית, ככה שרומנית, עד גיל 7 לא ידעתי. והייתי גם בחדר, וכל מה שהוא סיפר, גם אני עברתי. אבל בהומור היהודי,
אין הומור יותר חזק, יותר יפה ויותר מצחיק כמו ההומור היהודי. כל הגויים לקחו מאיתנו, גנבו מאיתנו את ההומור היהודי. תן לנו דוגמה, אתה יודע מה? בוא. לא, אני יכול לספר לך קודם גוי לא יבין. בדיחה שגוי לא יבין. היה לנו את הרשל'ה. הרשל'ה, כל העם יש לץ משלו. הרשל'ה, אם היה או לא היה, היה מסתובב ביער. ופתאום תקף אותו היידיש של גזלן. יש היידיש של גזלן, את פייס, עם פיות, עם ציציות. גזלן יהודי. גזלן יהודי. ניגש אליו, אני מתרגם את זה קצת ככה. וניגש אליו ואומר, הרשל'ה, הסגלת עוד הרכשתך. כסף או שאני דוקר. אמר הרשל'ה, חוב נשקנגל, חוב נשגיעה, תכווה נשתום, חוב הולך נשקנגל. אין לי כסף. אמר לו, תשמע, תתן את הכסף, או שאני דוקר לך עם הסכין. הוא אומר, נין, אשתך, תשתך. כי עם צידרית בא יהודי יד לבטן, הוא אומר, יש לך מזל, חומד גנם נשמל לך כמסר. לקחתי איתי את הסכין החלבית. זה גוי לא יבין את זה, לא יבין. או שיש משפט לפשע שקצר ביותר, שאתה יכול לספר את הבדיחה, כולה מהתחלה, ארבעה יהודים ברוסיה, ישבו ושיחקו פוקר, אתה יודע, אחרי ארוחת ערב. הרשל היה מבקר כל ערב במקום אחר, כדי לאכול ארוחת ערב. והנה ארבעה מהגבירים האלה, מהיגיד, התחילו לשחק פוקר, ואחת, לא עלינו, קיבל התקפת לב ונפל. עכשיו צריכים להיכנס לאשתו, לספר. מאיך חושב ש... אמרו, הרשל, גהריים, תיכנס ותספר. אומר, מה, אני חבר קדישה? אומר, לא צריך להגיד לה בזהירות, ככה לאט, שהיא תבין. אומר, בסדר. נכנס, אומר, מדם כהן. ואני רואה אמנה קורטנשפילר. אם היה לך בעל שמשחק קלפים. ווזבות ירגזוק. דוקטור ווטחן יאטן דררט. דוקטור אירוטם. לך תתרגם את זה, יש לך עוד דבר. זה לא נדבק על הבדיחה הזאת, אתה מבין? יידיש זה דבר אחר. אני עברתי ליידיש, אמרתי לכם, כמו שאני חזרתי בתשובה. חזרתי בתשובה. אני לא עזבתי את העברית, אבל הלב שלי, הפאתוס שלי, הרצון שלי, לא נתן לי מנוחה. תן לנו את המונולוג שלך ביד. תן לנו את המונולוג. זה מונולוג יוצא מן הכלל. נו, יאללה. דשנקייט פיינידיש פר גרויס ופר קליין פר קישב דיוולט מטירפינטה לחיין. ביאליק. ביאליק אותו מול גזוק תמיקנן פרשטיין על השפרח מדף מקנן יידיש נצח עלי. אמס? מראית יידיש קופ, מדי אנטה, מדי אוין. מראית יידיש הביצה רדן נשגשטוי, נשגפלוי. יידיש רדה גנצה ולט. אבל אז ירקיק תרעין in Buich, seht ihr, als alle Sprachen darf man kennen, aber sie geht mit ihm auf Wind, als der Ärzte Jiddisch aus der Kirche gesucht. Jiddisch, mein lieber Freund, ist eine Sprache wie alle Sprachen. Nur nicht einmal hat es sich verschiedene moderne Sachen. Man hat Jiddisch nicht her, wie ich komme, wie ich gehe, nur die Jiddisch ist verrannt, פרענן דיאלקטן עלי. אינר ותחזוג מבוס, כי אם את הצוויתר נזוג ווס. אינר ותחזוג מדוס, כי אם את הליטר נזוג דוס. כן? בא היד, והיד הוא שרט הידיש, וזה שתפצה זה זין, אז באים, כי אם את הרט, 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 אין אין דק נשתרד בזה. למושל, השתית גיטן לטרחת, יידיש עוד מנישת אויז גטרחת. למושל, אנגליש. אנגליש, אז השתית, אני אתרח, יש פושט יידיש וסמוטסקלי גמחת. וערם איז וערם, קולט איז קלט, אינג איז ינג, אין ינג איז איד. למשל, למושל, אסן, אסן, יידיש, אסן, אין די יידיש קלולס. אני רואה מקלולס ביידיש, אין קלולס. וסמכן זה נשתה בטאצ'ן, שזה סגן, זה נשווי סביבי. זול דרך רפן ולמקופה. זוסט ארבטן ויה אינט,
הם גיין ויה ויה. אבשלום, אתה מבין את כל מה שאמרו לך עד עכשיו? אני חושב שהוא גם היום יכול להיות בלהקת פיקוד הצפון, זה בדיוק לעניין. אז הנה, כל אלה שעכשיו שמעו אותנו וראו אותנו בשפה היידית, יגידו, רגע אחת, באיזה טלוויזיה אנחנו רואים? באיזה מקום זה נמצא? אבל יש תרגום. כנראה שגם יטרידו אותך באיזשהו שלב שיגידו לי, תשמע, אי אפשר לתרגם את זה, אין לנו בן אדם שיכול לתרגם מיידיש לעברית. אז אני אשלח אותם אליך, ינקלה, או שאני אשלח אותם לאברהם. האמת היא שאי אפשר לתרגם שום דבר. עכשיו, יש, כמו שהסברתי לכם, בדיחות. אבל יש בדיחות ש... יקלה, אל תיתן לי את הכל במכה אחת, חכה. אני מחכה. אני רוצה לשמוע... יש לי זמן, אני רק... בטח, נו מה. עוד חודשיים אני בן 90, אז לא יש לי זמן. אנחנו נחגוג לך את זה פה. בבקשה. אבשלום. אני רוצה להסביר את ה... כמו שאומרים, השילוב של השפות בשלימזל והשלומיאל. שמה ההבדל בין השלימזל והשלומיאל? זה כמו שאומרים, מה ההבדל בין הפיקח לחכם? חכם לא נכנס לבוץ שהפיקח מכניס אותנו. אותו דבר אנחנו אומרים... אומרים שגם שהחכם לא נכנס למקומות שהפיקח יודע לצאת מהן. או כמו שאתה אמרת, גם זאת אפשרות. לגבי השלומיאל והשלימזל, אומרים שהשלומיאל שופך את הצלחת של המרק על המכנסיים של השלימזל. אתה מביא את מרק חם. עכשיו... רגע, זה אומרים ביידיש או ביקית? אצלך בבית דיברו גם יקית וגם יידיש? אמא ואבא הלכו עם האות עין על החולצה לפני 100 שנה, לומר נדרנו נדר בבר עברית, אבל שפת הסתרים שלהם, כדי שהילדים לא יבינו, שפת הסתרים שלהם הייתה יידיש. ככה אחותי ואני קלטנו את היידיש. האח הצעיר כבר לא הבין, כי אנחנו כבר קלטנו את היידיש. אי אפשר להשתמש ביידיש כשפת הסתרים. אבל אנחנו בית עברי. יחד עם זה, אבא בא מלטביה עם היידיש של הארצות הבלטיות, מריגה, עיר ציונית. אמא באה מצ'כיה. אבל שנים אחרי שאבא כבר לא היה, שמענו את אמא בלילה אומרת, הביצים מבושלות. Die Eier sind gekocht. עכשיו, זה לא יידיש שהיא גדלה בה. אבא כבר כמה שנים... איננו איתנו, והיא התאימה את עצמה ליידיש של אבא, להגיד איר ולא איר. הנאמנות הזאת, לכבד את היידיש של אבא. בוא נעשה סדר, איר זה בגרמנית ואיר זה ביידיש או הפוך? לא, איר זה כמו שאמר בני, גם היהודים של אוקראינה, הונגריה, היו אומרים איר. ומי אומר איר? הארצות הבלטיות, כמו שאבא אמר, זאת היידיש הנכונה. ואיך אומרים את זה בגרמנית? איר. איר. אבל זה ער... אבל לא הסברנו את היידיש והשלימזל, את השלומיאל והשלימזל. אוקיי. שלים בגרמנית זה רע. שלים מזל זה מזל רע, זה בדיוק ביש מזל. לעומת זה שלומיאל זה איש חשוב בתורה. הוא נשיא שבט שמעון. למה זה הפך לאדם שהוא לא יוצלח, שהוא דפוק? שכשמדליקים את נרות חנוכה, אנחנו בכל בוקר קוראים בתורה את הקורבנות של הנשיאים במדבר. ביום הראשון... נחשון בן עמינדב, נשיא שבט יהודה. ביום החמישי זה היה שלומיאל בן צורי שדאי, נשיא שבט שמעון. אבל לעולם זה לא מזדמן להיות בשבת. זאת הסיבה לעניין של השלומיאל. זאת אומרת, כל אחד מן הנשיאים יוצא לו שאחת השנים קוראים אותו בשבת. כולם חגיגים, חולצה לבנה. שלומיאל לא, קוראים אותו רק מאחור. זה מה שקוראים שהוא דפוק שלא באשמתו. אברהם, אתה מבדיל בין ילדות של יקים לבין ילדות של יידישיסטים. מה ההבדל בין ילדות יידישיסטית לילדות יקית? זה כמובן לא מדובר על ימינו אלה. אנחנו צריכים ללכת אחורה כ-120 שנה או יותר, ואנחנו רואים בצורה מאוד מעניינת שכמעט בראשיתה של ספרות יידיש החדשה, היה המפגש והעימות בין הילד היהודי דובר היידיש במזרח אירופה לבין הדייטש, ששוב מדובר ביהודי גרמני, ואנחנו רואים את זה בסיפור של שולם עליכם, דוס מסרל, האולר, שזה אחד הסיפורים המוקדמים של שולם עליכם, שפעם כמובן היה חלק מלימוד החובה בבתי הספר, 1886,
הנה, בא לבית יהודי במזרח אירופה, סוחר יהודי גרמני, וכמובן הוא משתכן שם משום שהוא מביא פרנסה לבית, הם יכולים להתפרנס ממנו. והאיש שחי כמובן ברמת חיים הרבה יותר גבוהה מהיהודים המזרח אירופאים, יש לו דבר שילד רוצה אותו מאוד, אולר. והילד הזה גונב את האולר מן היהודי הגרמני הזה, וכמובן נתקף ברגשות אשם. מעניין מאוד שהסוחר היהודי הגרמני מבין לליבו של הילד הרבה הרבה יותר מן האבא של הילד. סופו של דבר, האבא של הילד שולח בחזרה את הילד לחיידר, לך תלמד, תהיה יהודי טוב. הסוחר היהודי גרמני כמובן מלא הרבה יותר הבנה לגחמות של הילד היהודי. ופה אנחנו רואים את המורכבות, אחת הדוגמאות של המורכבות ביחסים בין יהודים דוברי יידיש במזרח אירופה לבין אותם יהודים דוברי גרמנית. אני אוסיף מורכבות נוספת, שזה ממש התרחשה ביצירת ספרות, ממש באותה תקופה, 1888, בפואמה הראשונה שפרץ כתב ביידיש, מוניש. יוד למד פרץ. יוד למד פרץ כתב ביידיש את הפואמה מוניש, ומה מסופר שם בפואמה הזאת? בחור ישיבה, בעיירה היהודית טיפוסית, שכולם תלו בו תקוות, תקוות גבוהות עד כדי כך, שהוא יביא את המשיח, והנה לעיירה הזאת מזדמן סוחר מדנציג, היום זה גדנסק, זאת אומרת על הגבול בין מזרח למערב, ולסוחר הזה, שכמובן כל העיירה רוקדת סביבו, כי הוא מקור להכנסה, לסוחר הזה יש בת, והבת קוראים לה מרי, והמרי הזאת מפתה את בחור הישיבה, מפתה אותו לשבועת שווא, וכמובן הבחור הזה הולך לאבדון. ואחד הדברים המעניינים בהתקבלות של אותה יצירה מוקדמת של פרץ, זה שמי זאת המרי הזאת? מי זה הדייץ' הזה? מרי זה שם לא יהודי, או אולי זה שם יהודי. ודובנוב, שכתב את הביקורת על הפואמה הזאת, אמר, איך אפשר להבין ששיקסה כזאת מפתה בחור ישיבה? אבל אולי לא הייתה שיקסה, אולי הייתה בת של משפחה יהודית. זאת אומרת, פה אנחנו רואים את הדואליות של מי זה יהודי גרמני. חצי יהודי, חצי גוי, אבל בוודאי דמות מפתה. אז אין לכם מה שנקרא ורסיה של פרשנות על דמותו של אדם יהודי. זה יש העניין של שיקסה צומר, כלומר שלח אותה אליי. אגב, יש סרט שמנחם גולן זכרו לברכה עשה, טופולה טוטוריטו. כן. כן, אני שיחקתי את החיית שממני גונבים את ה... את הדגל. לא, את הדגל, את ה... סכין הקטנה. את העולר. את העולר. את העולר. כן, זה סיפור מאוד יפה, אני לא יודע איך הוא יהיה לשולם הלחם, שעל טופולת טוטוריטו. אז הנה, בוא נגיד, אם אנחנו כבר מדברים על שולם הלחם, אולי נשמיע לכם את ויסוצקי טי, זה גם כן על פי מונולוג של שולם הלחם, אולי את תתני לזה הקדמה לשיר הזה, כדי שאנחנו נבין אותו עוד לפני שאת שרה אותו מיידיש. זה שיר שנכתב על פי מונולוג של שולם הלחם, מונולוג בשם גיטל פורשקביץ', שמספר על אמא יהודיה שמוכרת תה של ויסוצקי לפרנסתה, והיא אלמנה, ענייה, יש לה בן אחד מוישה, ואת מוישה הזה, נעבר שכולו אור ועצמות, גם מגייסים לצבא, מכיוון שאין לה מספיק כסף כדי לפדות אותו, כמו שיש לכל הגבירים שבעיירה. והיא הולכת ומוכרת תה ואומרת, יהודים עשירים,
תקנו ממני תה, כי כשאני סוף סוף אהיה עשירה, הבן שלי יהיה חופשי. מרוף תמיך גיטל פורשקביץ', ממחת חוי זה כפונה ידנה זכן וי, חפר דיט מיין ביסה לפרנוסה, פר קוי פונדיק דיראי חנגידיס טס ביסו צקי תי. איך שלב צריך אינדי הייזר בלבט אישה, פר הנלמונה יותר מרגמחת ברוכו, geblieben bin ich ohne Groschen auf der Welt, mit der Ben Jochidl am Mäuschele. Nur von ihm hab ich nicht kein Ruhe. Ai, ai, di, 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 dai, wie Sotski ist dei. Ai, ai, di, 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 dai, wie Sotski ist dei. נגידים הביטרק לא לזה איי איי די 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 ויסו סקיז היי אירקן דוח עבדי אונזר קיסר אירות גשונקן מראשי נמתונה מות גנומן בי מיר מיין מוישל ווספס מזול נמן הבן יוחידו Funa norme alemone Unser Nogi do doch euch gehad drei eine Klach Darf kein Galach mit Beine und a Fleck Norme käuft sich euch zwar Geld von jeder Schwerkeit Sogt men nie godin, nie godin Da, du, Moishe ומפירת עם פון מירווק איי איי די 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 סוצקי סטי איי איי איך ואין ואיך שרי די סוצקי סטי דר קייסר הוט מיין מוישלה Unichob nor mein Wein, ai, ai, di, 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 dai. Wollt ich gewein reich, wollt mein Sohn gewein frei, wie Sotski ist hey. זה לא היה ג'ינגל, וזה לא היה ג'ינגל פרסומת לויסוצקי, זה לא היה... מה שנקרא, תשדיר פרסום לויסוצקי. אני עשיתי אירוע גדול מאוד פעם, 100 שנה לתי ויסוצקי בבניין האופרה. חבל שלא היה לנו את השיר הזה שם. מעכשיו, 150 שנה אנחנו מופיעים. ב-150 אנחנו נעשה את זה. כן, שלום. גולדה מאיר מספרת בספר חיי, אוטוביוגרפיה, כותבת גולדה, אמא שלי הייתה שותה תי במלח. היו שואלים אותה, למה את שותה תי במלח? ואימא של גולדה הייתה עונה להרגיש את הטעם המר של הגלות. אוי ואבוי. תראה איזה אימא גידלה את גולדה. גולדה התקלקלה מגיל מוקדם. המזכיר של ויסוצקי הוא זה שכתב את ציון תמתי, ציון חמדתי. זה מנחם מנדל דוליצקי. הוא התפרנס בתור המזכיר של ויסוצקי, והוא כתב את השיר. הוא עבד אצל ויסוצקי בתי? כן, הוא היה עוזרו. פנטסטי. היקים, בהתחלה, בשנות ה-60, ה-50, היו אלה שסיפרו עליהם בדיחות. הם היו, היום זה כבר לא, הם יצאו, יש עדות אחרות. מספרים על יקה, שהיה גר ממול של בחור מעדות המזרח. אבל היקה, כל בוקר, היה לו חתול, היה... לוקח ורוחץ אותו, רוחץ אותו עם אמא. אמא? אמא זה היה... אמא, את יודעת למה, אמא. אמא. כן. ואז השכן ממול אמר לו, הנס, זה לא יפה. אתה עם אמא כל בוקר, החתול ימות. אומר אבא רבו, נו, ככה כל שבוע. יום אחד יוצא השכן, רואה שהחתול מתה.
אומר לו, הנס, אני אמרתי לך שהוא ימות מההמה. הוא אומר, הוא לא מת מההמה, הוא מת מהאוסדרין, מהשחיטה. אפרופו הסיפור הזה, שהיה מאוד ידוע, אז באמת אמרו, כמה ויסוצקי שילם לשולם עליכם, כדי שהוא ישלב את הקטע הזה, פריאר גוט דרנוך ויסוצקי. זאת אומרת, קודם אלוהים ואחר כך ויסוצקי. קרוב למדי ששולם עליכם קיבל על זה כסף, כי הוא היה מאחר בעניין הזה. אולי. בטוח שהוא היה, בטוח. שולם עליכם כותב בצוואה שלו, אילו, אם אחד מצאצאי ימיר את דתו, הוא לא יהיה זכאי לקבל מן הירושה שלי. זה דבר שאף אחד מאיתנו היום לא יכול לכתוב בצבא, כי זה לא עולה על דעתנו. כמה מסכן היה שלום עליכם שהוא כתב משפט כזה בצבא. כי כנראה הוא הכיר את התנודה במרכז אירופה. ההתבוללות, הוא ראה את ההתבוללות. בדיוק, במרכז אירופה הייתה תנודה חזקה מאוד של יהודים אל ההתבוללות. היה, ספרות יידית, מתי זה מתחיל להיות ספרות ממש? יש לנו טקסטים כבר שחוזרים לימי הביניים. יש לנו כבר מהמאה ה-14 מצאו בגניזת קהיר, קטעים ממש של, האמת, ספרות גרמנית מדיבלית, שכתובה באותיות עבריות, והייתה בשימוש אצל היהודים. וזה משהו מאוד מעניין לגבי ספרות היידיש, מה שאנחנו קוראים היום ספרות היידיש ישנה, כלומר לא המודרנית, אלא אותה ספרות שבאמת הייתה נפוצה בכל המרחב האירופי, אשכנזי, לאורך ימי הביניים, בעת החדשה המוקדמת, מה שמעניין בספרות הזאת זה שהיא שאבה משני מקורות. מצד אחד היא שאבה מתוך הספרות היהודית, למשל להנגיש את כל הספרות היהודית שהייתה בעברית, בארמית, ופשוטי העם שהיו הרוב לא יכלו לקרוא את זה, לא הבינו את זה. אז יש לנו תרגומים של המקרא ושל סידור התפילות ושל ספרי מצוות, מצוות נשים. הכל בעצם מתורגם ליידיש ומונגש ככה בשפה נעימה וכובשת כדי לדבר להמונים. אבל מהצד השני, היהודים האשכנזים, אמנם הם היו חסידים וצדיקים ואדוקים, אבל הם גם רצו ליהנות, הם גם רצו להשתעשע. ומה לעשות? בספרות העברית לא היה יותר מדי כיף, לא היה יותר מדי פלפל. אז הם חיפשו איפה הם ימצאו את ספרות הפנאי, הספרות אותה הם יקראו בשביל הכיף. הסתכלו מסביב, לא היו צריכים לחפש יותר מדי, מצאו את הספרות הגרמנית של התקופה, אפוסים אביריים, סיפורי הרפתקאות, אנחנו מכירים עד היום כמובן את המלך ארתור, כן, עם כל האבירים שלו, שתורגם לגרמנית והגיע אל היידיש. אנחנו מכירים את טיל אוילן שפיגל, הלץ עם כל ההרפתקאות, תורגם ליידיש. זה כבר יותר מאוחר, נכון. זה כבר התפתחות מאוחרת, אבל באמת, ככה, המוני העם שנקרא, פשוט צורכו את התרבות שלהם, את התרבות הגרמנית, אבל הם יבעו אותה לתוך היידיש. וזה לא היה רק להעביר את זה מגרמנית ליידיש, שבסך הכל היו מאוד קרובות, והרבה פעמים זה היה רק לתעתק, רק להעביר לאותיות עבריות. הם גם עשו כל מיני תיקונים קלים, שבכל זאת ככה יחליק יותר טוב באוזניים של השומעים או הקוראים היהודים. אז למשל, איפה שיש קריסט, אז זה נהיה גוט, כן? אנחנו לא מדברים על ישו, מדברים על אלוהים. או איפה שיש קירכה, כנסייה, אז זה יכול להיות גם משהו ניטרלי, או זה יכול להיות אפילו תומה, תומעה. כלומר, לפעמים אפילו ממש ככה יהדו את הטקסט בשביל להיות מאוד ברורים. אנחנו מאוד נהנים מהספרות הגרמנית, אבל אנחנו לא חוצים כאן גבולות. אנחנו שומרים על המרחב היהודי שלנו. יפה, כן. אני רוצה לספר סיפור שאם לא אספר אותו פה, לא יהיה לי איפה לספר אותו. וזה על יוסף בורג המנוח. שהיה כמובן יקה, שכמובן היידיש שלו הייתה אסיסית ודשנה, בכל שבוע הוא נתן את פרשת השבוע ביידיש בכל ישראל, ואני זוכר שהוא היה מגיע לכל ישראל לשומרים שם והיה יושב עד שהיו מכניסים אותו כדי לתת את הפרשנות שלו ביידיש. לימים כשהוא היה כבר מבוגר, הוא היה יושב ראש מועצת יד ושם. ויום אחד אנחנו עומדים באוהל יזכור של יד ושם, ו מתוך הרמקול, כפי שיש לנו כאן, בקע איזה קול. אני מודה שזה היה קול עמוק. ואני אמרתי לו,
ביידיש, זאת אומרת, בלושן קודש, אבאס קול. אבאס קול. אני צריך לפרש. כי יודעי עברית לא מבינים מה זה באס קול. באס קול זה בת קול. ואז, כמו, תוך... כמו ששבת זה שבס, ותכלית זה תכלס. עטף בסוף המילה, אם היא בלי דגש, ואותים אותה כמו סמך. אז במקום בת קול ביידיש, זה יהיה באס קול. כדובר יידיש של דובר יידיש, אמרתי לו, אבאס קול. אז הוא תוך שנייה, אולי שבריר שנייה, אומר לי, סזנישקין באס קול, סזבאסו פרופונדו. זאת אומרת, היקה הזה, שהוא גם ספוג בתרבות אירופית כללית, מעביר את זה לעולם של האופרה, ואומר, מה אתה מדבר איתי על באס קול? באס קול צריכה להישמע כנראה שמימית ועדינה, וזה לא באס קול, זה באסו פרופונדו. נשתוק אין מנש אב דר ולט וסלגט אופ זיין היורן מי דר וין צופר דינן דוס ביסה לגלט המלוכי זה חיסורן ארפול זיך צופר דינן וסרסט הורב וניספרים אבישה ארקוק נורא רויס צורסן קסט ונצודר טאפ מפהת הירו שאוי קרנקי זה ואיכוך אזוי צהור אבן מידם שווס ונצו שריין אינדר הויך היי סבב כלך ידלך היי סבב כלך ידלך היי שפציר תשור Gitarim, gor pist und past und tut als ding was mit torni erzählt sich in theater wie a graf az er rot kein kopeke ken ich reich schwern und er rot doch heose at der kayaf euch zu pfeifen die bidne aktion oi krank ist er wie ich azoy zu horeven midem shveis un zu shrayen in der heich hey sebab kelech idelech hey sebab kelech idelech hey sebab kelech Thank you.